טוב, יאללה, בוא נקליט עוד פעם. אז כשהייתי ילד, כל פעם שהייתי נוסע לתל אביב, זה היה כמו לבקר בחול. בעיקר אני זוכר את הרגע הזה שהאוטובוס חוצה את נחל הירקון, ואז רואים את הנחל מתחת, ואז פתאום רואים את העיר הגדולה. ופתאום אני מרגיש שאני באיזה סט של תוכנית טלוויזיה. אני חושב שמי שגדל בעיר גדולה לא יכול להבין את הריגוש הזה של לראות פתאום, זה המסעד הראשי של הבנק, וזה תיאטרון הבימה, וזה הרחוב הזה מהשיר. כשגדלתי הייתי יוצא לתל אביב, סטודנט וחייל שמציץ מהארון ומגלה את הריגושים של העולם הגדול. וכל פעם הייתי חוצה את נחל הירקון וזה היה חופש. הייתי יוצא למקומות כמו הפופרינג ביפו, ואחר כך הייתי מסתובב ברחובות עד הזריחה, עד הרכבת של הבוקר או עד המונית שירות. הרחובות של הלילה הם שקטים ומלאי רגש נעורים של תקווה למשהו לא ידוע. אבל אתה מרגיש שהוא נמצא פה, בעיר הזאת. ולפעמים הייתי נרדם על החול עם רעש הגלים. אחד הדברים היפים בעיר גדולה זה שאתה רואה המון אנשים והם עושים מלא דברים שונים. ואתה לא חייב לעשות מה שכולם עושים. אז אנשים יושבים במסעדות, אותי זה לא עניין. מבחינתי, להיכנס לאמפם שפתוח ב3 בלילה, בחיפה לא היה דבר כזה. ולקנות קופסה של מלאבי ב5 שקלים, זה היה שיא החופש. הרגשתי פה בבית הרבה שנים לפני שהיה לי פה בית. האנשים בתל אביב היו כמוני, או כמו מה שרציתי להיות. הרושם שלי היה כמה שאנשים בתל אביב נחמדים. אפילו המוכרים בסופר מדברים איתך כמו עם חבר. היה לי ברור שברגע שאני עוזב את הקן, אני עובר לתל אביב. בפועל זה היה ראשון ואחר כך רמת גן, אבל הקסם היחיד של שתיהן היה שהן קרובות לתל אביב, רק שיותר זול לגור בהן. ועכשיו, אחרי 20 שנה של חלומות, הגיע הזמן ושכרנו דירה כמעט בלב העיר ואני מבסוט. תראו, זה עניין של תזמון ופרספקטיבה, אבל עם כל האימה בחיינו, עם הכאב האינסופי, תל אביב היא ההפי פלייס שלי. בשבילי תל אביב זה מקום מאוד רגוע לחיות בו. סטלבט בקיבוץ במחיר כפול. פקקים לא נוגעים לי בכלל. הכל במרחק הליכה, ויש יותר סרטים, מוזיקה טובה, גלריות, הופעות, חנויות ספרים שוות, פסטיבלים, ימים פתוחים בקהילת המלאכה. זה באמת קשה לדבר על דברים חיוביים עכשיו. אבל מה זה החיים האלה שאנחנו רוצים לחזור אליהם? אני כל פעם מזכיר לעצמי שאם אני ארגיש אשם על זה שאני נהנה מהחיים ואני אשקע בדיכאון, זה לא יעזור לאף אחד. אם לצד זה אנחנו פועלים, תומכים בעם שלנו, וגם יוצרים את החיים של העתיד, כדי שאלה שהחיים שלהם נפסקו זמנית, יוכלו לחזור למקום טוב, למקום שבו יש אנשים שמחים, למדינה שהיא שלהם, לעיר שהיא שלהם. כי יש טעם לכל זה רק אם מי שנשאר ער כל הלילה עוד יראה אור יום. אז הפרק הזה מדבר על החוויות שלי. בשבילי תל אביב היא התגלמות הציונות. בסוף אני אסביר למה אני אומר את זה. ואם אני תל אביבי מנותק, אז אני רק אגיד שאין מקום יותר מחובר מתל אביב, גם פיזית ואולי גם מטאפורית. אז בסרטון הזה אני רוצה אולי לעשות סוג של ניתוח, של איך זה שתל אביב גרמה לי להתאהב בה, איך דווקא פה הרגשתי בית, ואולי תמונה גדולה יותר, מה עוזר לתל אביב להיות מרכז התרבות הישראלית. טוב, איזה מין שאלות אלה? ברור שמי שקשה לו למצוא אנשים כמוהו בעיר קטנה ירצה לעבור לעיר גדולה ומרכזית, כמו בכל מקום. כל עיר גדולה תמיד מושכת צעירים ומנביטה תרבות חדשה. זה נכון, ופעם באמת זה מה שהייתי עונה, הם היו שואלים אותי מה מיוחד בתל אביב, פשוט שהיא גדולה. אבל מאז שהתחלתי להתעניין בתכנון עירוני, אני חושב שיש עוד כמה דברים. אני חושב שהקסם של תל אביב זה שהיא מגוונת ומקושרת, וגם מוצלת. מה הכוונה במקושרת? הכוונה היא שיש לרוב רצף עירוני שלא נקטע בין רובעים שונים, וזה פשוט כיף ללכת פה. כשאני הולך נניח מגן מאיר לפלורנטין, זה חצי שעה של הליכה, אבל אין תחושה של מאמץ. אני מרגיש כאילו הלכתי הרבה פחות. או אפילו הליכה של שעה, נגיד מהסינמטק לנמל. זה לא מאמץ, אלא חוויה. והעיר שבדרך בהליכה הזאת היא מחוספסת, היא מגוונת, יש בלגן, יש גרפיטי וחורבות, ויש התחדשות עירונית. יש צמחים בחוץ וכביסה בחוץ, ואופניים וגלשנים במרפסות. אני מאוהב במרפסות האלה. זה בלגן כזה שקורא לך להצטרף אליו. אין רף כניסה כדי להרגיש תל אביבי, ולא חייבים לגור בתל אביב בשביל זה.
כשהולכים ברחוב רואים אנשים יושבים עם לפטופ, עושים ספורט, מדברות על DevOps או על אופרה או על נדל"ן, שרים, אוכלים, חיים את החיים. זה נראה כל כך אמיתי, ממש כמו ריאליטי. כשאני רואה את זה אני נזכר בתקופה שזה לא היה בקורונה, כמה זה היה חסר לנו לראות אנשים אחרים, כשאפילו החופים היו ריקים. אנחנו רוצים לראות אנשים סביבנו. ואני חושב שהרבה ממה שאמרתי עד עכשיו, זה בעצם דרך אחרת להגיד עירוב שימושים. כי הכל מעורבב. יש עסקים קטנים שזרועים בתוך שכונות מגורים, לפעמים אפילו בתוך אותו בניין, יש מרכז קהילתי או גן ילדים, ומעליו כמה קומות של מגורים. היום הרבה מהפרויקטים בונים ככה, שיש בקומה הראשונה שטחי ציבור, ומעל זה הקבלן יכול לבנות כמות מסוימת של קומות. וגם הפארקים הם חלק מהמרקם העירוני. בכלל, יש בתל אביב הרבה צל. זה לא מושלם, אבל יש רחובות שלמים שמכוסים בענפים גדולים של עצים. אבל יש עוד משהו חשוב שהופך את ההליכה לחוויה, וזה רשת צפופה של רחובות. כדי ללכת ממקום אחד למקום אחר, אתה לא נעול על מסלול אחד. אתה יכול לבחור את הדרך הכי קצרה, או את הדרך הכי מעניינת, או את הדרך הכי מוצלת, וזה משהו שלא אפשרי כשבין השכונות מפרידים כבישים גדולים. כי בכבישים גדולים יש מעט מאוד צמתים ומעברי חצייה, אז בדרך כלל יש רק נקודה אחת שבה אפשר לחצות את הכביש הגדול כדי לעבור משכונה לשכונה. ובשאר הדרך יש חומות וגדרות שהן כל כך ארוכות שלא הגיוני להקיף אותן בהליכה. בנושא הזה אגב תוכלו לקרוא בפוסט של הרוכב לאוטובוסים על היררכיית הדרכים בישראל שאני אקשר עליו בתיאור של הסרטון. אבל כשהרשת צפופה כמו במרכז תל אביב אז אין כמעט מחסומים. אפילו ברחוב ראשי כמו נגיד אבן גבירול אפשר לחצות אותו כמעט בכל צומת עם רחוב קטן. ולכן נגיד אם רוצים לחצות את כל העיר בהליכה שקטה ברחובות קטנים אז גם זה אפשרי. וזה ממש טבוע במבנה של העיר. זה לא שיש איזה מסלול אחד כמו שיש ערים אחרות שבהן, אוקיי, יש טיילת דרך פארק, אבל בתל אביב זה פשוט חלק מהמבנה. לא משנה מאיפה לאיפה אני הולך, אני יכול לבחור ללכת ברחובות מוצלים קטנים, וזה הרצף שדיברתי עליו. זה רצף של רשת רחובות צפופה כמעט כל הדרך במלבן הזה שבין נחל הירקון ויפו ובין איילון לים, ובתוך המלבן הזה יש הרבה חופש, לעבור ברחובות ראשיים, בסדרות, ברחובות קטנים, להיות מתחת לעצים גדולים, לקנות אוכל בדרך, לראות אומנות על הדרך, וגם אם אתה ממתין לאוטובוס, אז אתה תמיד יכול לקנות משהו ליד התחנה, כי תמיד יש כל דבר אפשרי במרחק הליכה. ואפשר גם לעבור דרך פארקים, שכל הכניסות והיציאות שלהם תמיד פתוחות 24/7, כי זה פארק ולא אנטי פארק. אז דיברתי על המבנה של העיר, וזה אולי היה קצת תיאורטי, כי הדבר החשוב פה באמת זה שלמבנה של עיר יש השפעה על התרבות, ככה לפחות אני מאמין. כי כמו שפרברי רכב פרטי יוצרים ניכור, ככה בעיר נוצרים מפגשים ספונטניים ונולדת ציוויליזציה. זה לא סתם, המילה ציוויליזציה מגיעה מציוויטס, שזה עיר, ובלי הרחובות של תל אביב, מדינת ישראל לא הייתה קיימת. כי תל אביב זה המרכז של התנועה הציונית. פה הוכרזה המדינה. הרעיון המשוגע הזה של הציונות הפך לדבר אמיתי בזכות העיר העברית, היחידה. ואומנם העליות הראשונות היו בעיקר למושבות חקלאיות, אבל כל הדרכים מהמושבות מובילות לכיכר המושבות. תל אביב היא זאת שהפגישה אנשים, כעיר מאפשרת לאנשים ליצור משהו גדול ביחד. בעיר נוצרים מפגשים ספונטניים. למבנה של עיר יש השפעה על התרבות. וזה נכון לכל סוג של תרבות. סתם לדוגמה, הפודקאסט האהוב עליי זה שיר אחד. וזה מרגש אותי כל פעם מחדש שאומרים איך א' הלך לבית של ב' ברחוב כך וכך, דירה כך וכך, וככה נוצר כמעט כל שיר בישראל. אגב, גם המילה פוליטיקה, ניהול ענייני ציבור, מגיע מפוליס, עיר. וגם המילה לאזרח, בהרבה שפות, מגיע מהמילה עיר. סיטיזן, גרשדנין, ביורגר, סיודדנו. עיר וחברה אנושית הולכים ביחד. עיר ודמוקרטיה הולכים ביחד. ובעיר הזאת נוצרה הדמוקרטיה הישראלית. ובזכות העיר הזאת היא תשרוד ותתחזק. ושרק נהיה ראויים.
את הפרק הזה הקלטתי באולפן של בית אריאלה, וזה סוג של גילוי נאות, כי אמנם האולפן שייך לעיריית תל אביב, אבל את הפרק הזה התכוונתי לעשות הרבה לפני שבכלל היה אולפן לעיריית תל אביב, והרבה לפני שגרתי בתל אביב, אז כל המילים הם שלי, ואין פה שום דבר שהוא מטעם מישהו. בסוף זה בית. איזו עוד סיבה יכולה להיות לאהוב עיר חוץ מלהרגיש שהיא בית?